פרק למד. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני לאמור. כה אמר אדוני אלוהי ישראל לאמור, כתוב לך את כל הדברים אשר דיברתי אליך אל ספר. כי הנה ימים באים נאום אדוני, ושבתי את שבות עמי ישראל ויהודה, אמר אדוני, והשיבותים אל הארץ אשר נתתי לאבותם וירשוה. ואלה הדברים אשר דיבר אדוני אל ישראל ואל יהודה. כי כה אמר אדוני, כל חרדה שמענו, פחד ואין שלום. שאלו נא וראו, אם יולד זכר, מדוע ראיתי כל גבר ידיו על חלציו כיולדה, ונהפכו כל פנים לירקון? הוי, כי גדול היום ההוא מאין כמוהו, ועת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. והיה ביום ההוא נאום אדוני צבאות, אשבור עולו מעל צוואריך, ומוסרותיך אנפק, ולא יעבדו בו עוד זרים. ועבדו את אדוני אלוהיהם, ואת דוד מלכם אשר אקים להם. ואתה, אל תירא עבדי יעקב נאום אדוני, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שבים, ושב יעקב, ושקט ושאנן, ואין מחריד. כי איתך אני נאום אדוני להושיעך, כי אעשה חלה בכל הגויים אשר הפיצותיך שם, אך אותך לא אעשה חלה, ויסרתיך למשפט, ונקה לא אנקקה. כי כה אמר אדוני, אנוש לשברך, נחלה מכתך, אין דן דינך למזור, רפואות תעלה אין לך, כל מאהבייך שכחוך, אותך לא ידרושו, כי מכת אויב הכיתיך, מוסר אכזרי על רוב עוונך, עצמו חטאותייך. מה תזעק על שברך, אנוש מכאובך, על רוב עוונך עצמו חטאותייך, עשיתי אלה לך. לכן כל אוכלייך יאכלו, וכל צרייך כולם בשבי ילכו, והיו שוסייך למשיסה, וכל בוזזייך אתן לבז. כי אעלה ארוחה לך, וממכותייך ארפאך נאום אדוני, כי נדחה קראו לך, ציון היא, דורש אין לה. כה אמר אדוני, הנני שב שבות אוהלי יעקב, ומשכנותיו ארחם, ונבנתה עיר על תילה, וארמון על משפטו ישב. ויצא מהם תודה וכל משחקים, והרביתים ולא ימעטו, והכבדתים ולא יצערו, והיו בניו כקדם, ועדתו לפני תיקון, ופקדתי על כל לוחציו, והיה אדירו ממנו, ומושלו מקרבו יצא, והקרבתי וניגש אלי, כי מי הוא זה ערב את ליבו לגשת אלי נאום אדוני? והייתם לי לעם, ואנוכי אהיה לכם לאלוהים. הנה סערת אדוני חמה יצאה, סער מתגורר על ראש רשעים יחול. לא ישוב חרון אף אדוני עד עשותו ועד הקימו מזימות ליבו, באחרית הימים תתבוננו בה.